בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שאלה ראשונה, שהיא שאלה די מצויה בקרב הבעלים. אשתי רוצה שנתקשר אליה מספר פעמים ביום, ואני אומר לה שאני אוהב אותה, והיא החיים שלי. מדוע? צריך לדעת יסוד גדול מאוד בדבר הזה. האישה, עיקר חיותה זה מהאהבה, מהכבוד שהבעל רוחש לה. כמו ששמעתי מהצדיקים שאמרו, שעד שהאישה מתחתנת, יש לה כל מיני דברים שמחיים אותה, מסמכים אותה. ברגע שהם שמים לה את הטבעת על היד ואומרים לה, הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל, נסגרים לה הצינורות של החיות מכל הכיוונים ופותחים לה צינור חדש, בעלה. ואישה היא שורשה ומהותה זה בעולם הרגש. לכן עניין של לאהוב ולכבד את האישה ולהגיד לה את זה, אנחנו הגברים, הרבה פעמים יש את הבדיחה הידועה. אמרתי לה את זה, אני זוכר שנה שעברה אמרתי לה ושום דבר לא השתנה, למה היא צריכה לשמוע את זה עוד פעם? אבל צריך לדעת, אישה צריכה לשמוע את זה באמת כמה וכמה פעמים ביום. כאשר אישה מרגישה שבעלה אוהב אותה ומכבד אותה, זה למעשה בונה את כל ה... אישיות הפנימית שלה, את כל החיות שלה, את כל המציאות שלה, זה בונה על ידי שאנחנו אומרים. לכן, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו הגברים פחות מרגישים את זה, פחות רגישים לנקודה הזאת, אבל האישה שלנו היא בנויה אחרת. הקדוש ברוך הוא ברא את האישה בדרך אחרת, ולכן אנחנו צריכים להגיד כמה וכמה פעמים ביום, אני אוהב אותך. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.